רציתי לדבר איתך היום על קיטו ובריאות הנפש. דווקא במצב הזה, שהירידה במשקל היא פחות המטרה שלנו, אנחנו יכולות ליהנות מכל הדברים האחרים של התזונה הקטוגנית. בעצם כל התהליך הזה שהגוף עובר מניצול סוכר לניצול שומן, מוביל לייצור קטונים בדם. הקטונים האלה הם דלק מאוד מאוד זמין ונקי למוח. ואז כל התפקוד הקוגניטיבי שלנו הופך להיות יעיל יותר, מדויק יותר. הדוגמה הכי טובה היא אפילפסיה. הקשרים בין הנוירונים במוח הופכים להיות טובים יותר, ואז אין את הניתוקים, אין את ההתקפים. אז אותו דבר קורה עם מניה דיפרסיה, עם נטייה לדיכאון, עם עייפות, זיכרון, ריכוז. אז דווקא עכשיו שאת אומרת אין לי כוח לשמור וזה לא עכשיו, זה לא התזמון הנכון, אז הפוך, כי דווקא עכשיו הכי דרוש לנו להיות יציבות, עם מין חוסן פנימי כזה, שלא כל דבר מבחוץ יערער אותנו, שלא כל דבר מכניס אותנו לפניקה או להתקף חרדה. אז דווקא עכשיו אני באמת מציעה לך לחזור לאיזשהו מסלול או תפריט שהרכבנו יחד, וכן להיצמד אליו, לא בשביל הירידה במשקל, אבל בשביל שאת תרגישי עם מין שקט פנימי. שיהיה לך מין עוגן כזה, שאת לא כל הזמן חייבת אנרגיה מבחוץ, את לא צריכה עוד סוכר ועוד קפה ועוד איזה עוגיה ועכשיו משהו מלוח ועוד ועוד ועוד. ואפרופו זה, גם העניין הזה של קטונים בדם הוא מוריד, מחקרים מראים שאפילו לאפס. קטונים בדם מורידים את האכילת בינג', את הזלילה הזאת, שהיא כל כך קשה, היא קשה פעמיים, היא גם קשה בהתקף עצמו, כי את כבר יודעת שהנה אני הולכת להתחרט על זה, והבטן נפוחה, והבאסה השנייה זה שלמחרת בבוקר את באמת קמה ורואה כמה עלית במשקל. אז קיטו זה דרך מצוינת לטפל באכילת בינג'. זהו, אז אני אוהבת אותך, ואני פה בשבילכם, בשבילך במיוחד, ומתי שאת רוצה תשלחי לי הודעה. פתחתי את השירות החדש הזה בקליניקה של לבוא לחידוש ההשפעה באוזן, אז אני פה בשבילך, וביחד אנחנו נעשה שזה יצליח כמה שאפשר. אז לימים שקטים וטובים יותר.